פלומה, מכניס את זה ללוסיו! לוסיו! הפספוס החיפאי, חדר התעניש, עם לוסיו! לוסיו! פלומה, עושה את הסיבור! פלומה, מכניס את זה ללוסיו! לוסיו! דאג עם העקב עכשיו, זה יכול להיות מעניין, בוא נראה את הכי קבל בואי הוא נמצא למצוא את עצמו פתאום בליגה הבחירה בליגת ג'פניקה רגע, לוסיו מקבל, עובר 2-0 נורים שזלקה ממוקם לו בדקות האחרונות בצד במרכז המגרש כמובן שמענו גם את אביטן מבקש אחריות מסכנה עבד להפסקה בוא נראה רגע את לוסיו שמכניס את זה טוב לפרץ בתוך הרחבה אליאל פרץ ממין עכשיו לוסיו יותר זז לכיוון הימני כשהליכתי בצד שמאל לוסיו בועט מכאן והנה ממש כדור טוב לוסיו גדול מחזיר לברזילאי שיכול לבעוט משם והנה הזמנתם מהירה של חדרה הכדור הזה עולה והנה ההזדמנות ולוסיו איזה גול! הפועל חדרה מחזירה לעצמה את היתרון! לוסיו עובר על הכדור פאול פוקו לוסיו אבל בשבוע שעבר, השער הקודם שלו היה לרשת של דסיפן, רופסו בוהן, שגם חסירה שריקה והכדור הזה נשלח ללוסיו עם דנינו לידו, צמוד אליו כדור טוב לחתים האם יש פה שריקה? כן, כן אנחנו בשתיים אחת ניסיונות, תראו את לוסיו איפה ממוקם בניסיון להיות חלק במשחק ההתקפה של חדרה עכשיו הוא מנסה להעביר כדור ללבביני כדור שמגיע, ניסיון טוב של לוסיו הנה לבביני, מקביע את זה ברגל שמאל, לוסיו פנוי! לוסיו!
נשלח קדימה, נבדל, לוסיו פותח מבירים, לוסיו ראשון אל הכדור וזאת תהיה קרן, הסתברות ראשונה במשחק, ברקוש אמש, לוסיו מריץ את אמש, אמש עכשיו, קנדיל יוצא אמש, אבל קנדיל ראשון הקדמן נחל, לא קיבל את השריקה לוסיו, צריך להיות שם צהוב לאלפה קלישי לוסיו לוסיו להכניס את הכדור לפלומן פלומן מעביר רוחה והנה פלומן עם הפנים אל השאר מעביר את זה ללוסיו מצב טוב לוסיו משתהה ועכשיו הביתה הזו הפעם לוסיו קוראות הסיבוב שלו זו בבידי, זה את הפריצה, עובר שם את מאגבו, מוצא את לוסיו, משאיר את זה לפרץ. הילד היה גדול. לוסיו, עשו רגע בקבוק, הנה, עכשיו יכול להתחיל להיות.